טוב, אז גיא, לא, מה יש לנו כאן? למה זה הרכב חלומות שלך? אתה רואה פה הרבה סוסים, נכון? כן? אני יכול להכביר מילים על המנוע הזה מכאן עד חדשה, בלי סוף. אבל בוא, עזוב שטויות, בוא. בוא שתבין מה גורם לאוטו להיות אוטו. 0 ל-100, 0 ל-200, 0 ל-300, בסדר. שלדה, קודם כל, איזון, נהיגה, כל מה שקשור ובא לידי ביטוי בנהג ובאוטו, ומה שהאוטו נותן לנהג ביחסי גומלין חזרה. וזה בעצם מה שקובע את הערך האמיתי של האוטו. זה מה שקובע את ההנאה. כשאתה מרגיש שאתה נהג באוטו, יש לך שתי אלקטרודות יוצאות לך מהראש, מרותחות ישר לתוך השאסי, ולתוך הניהול מנוע, ואתה מרגיש שכל פקודה שרץ לך בגוף, וכל מה שאתה רוצה להביא את עצמך לידי ביטוי בנהיגה, בום, האוטו עושה. וזה מכונה. אנחנו מדברים פה על אלפה רומאו GTV 6, שנת 84, במקרה שלי. לא סתם אני אוהב אותה ככה. אבל פה יש לנו ככה, פה רגע לכיוון המתלים. משולש עליון, משולש תחתון, ועולם זעזועים. איפה הקפיץ? יפה. יש פה עמוד פיתול. עמוד פיתול בעצם הוא הקפיץ. עמוד פיתול זה העמוד הזה, שבעצם הוא מחובר למשולש התחתון בחלק האחורי, ובעצם הטוויסט שלו, הפיתול שלו, זה הקפיציות של המתלה. זאת אומרת שברגע שהמשולש עולה ויורד, זאת אומרת, נגיד הוא יורד, מה שמחזיר אותו חזרה זה הפיתול של המוט. שאלתי למה עמוד ולא קפיץ. אם אנחנו עושים קפיץ, כל העומס והעבודה של השלדה היא מהמשולש התחתון לכיוון בית הבולם למעלה. פה יש לנו כאן קורה אחורית, שהיא מחברת לנו את עמוד פיתול. מהחלק הזה של השלדה, שאנחנו בערך באמצע השלדה, עד העמות מעצב מקדימה, השלדה עובדת ביחד. עמוד פיתול קשור פה לשלדה, לקורת רוחב האחורית הזאת. פה יש לנו את המשולש, שהוא גם כן נקודת עיגון לשלדה, שפה גם השלדה עובדת. לחלק הקדמי של המשולש בו חזרה לצד הקדמי, יש את עמוד מעצב. ומה שקורה, הוא פה מחובר לנו לקורה הכי קדמית של האוטו. זאת אומרת, המתלה הקדמי עובד מהנקודה הזאת, על הנקודה הזאת, על השלדה. בפרק הבא אנחנו נדבר על הקורת רוחב הזאת, שהיא custom-made, שבעצם שואלת פה על הגובה של המתלים, ניתן הסבר מלא, וכמובן על המתלה האחורי מסוג דדיון, שזה עולם ומלואו, זה לא לתמצת את זה בשנייה וחצי, אחרי זה נסגור את כל התמונה ותבינו מה זה GTV 6, בודי 116.